גם בשבוע החולף המשיכו המילים לשרת את הדרמה המיליטנטית. הנה מקבץ כותרות מהימים האחרונים בסוגיית ההסכם של המעצמות מול איראן. מהכותרות עולה השאלה האם אנו לקראת הסכם או לקראת עימות. מתקפה תקשורתית, קנייה אמריקאית, מסלול ההתנגשות, אלו רק מקצת ההתבטאויות שהיו חלק מהקרב על ההסכם עם איראן. מהצרפתים שלפחות נלחמו ועד אובמה שהפקיר אותנו. התקשורת הישראלית לא מוותרת על מיליטנטיות בשחור אדום לבן, בשפה שממשיכה לשרת את מצב הרוח הלוחמני כאילו אין ברירה אחרת. האם ייתכן שאנחנו לא מסוגלים לקבל הישגים בהסכמה וחייבים להגיע אליהם רק דרך תקיפה צבאית?